שלום לכם. אנחנו בתרגילים על תכונות המקבילית. בואו נקרא שאלה ראשונה. בסרטוט שלפניכם מקבילית, תשלימו את המספרים החסרים. אז אני מציעה לכם כאן לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז מה אתם חושבים? מה אני צריכה לכתוב כאן? מי יודע? יפה. נכון, 3 סנטימטרים. למה? למה אני צריכה לכתוב פה 3 סנטימטרים? כי אמרנו שאחת מתכונות המקבילית זה שהצלעות הנגדיות שוות, נכון? אז אם אני כותבת כאן 3 סנטימטרים, מה אני אכתוב כאן? מישהו יכול להגיד לי? יפה, 5 סנטימטרים. מי שאמר את זה צדק מאוד. אז אלה התשובות לשאלה הזאת, נכון מאוד, צדקת. השלמנו את המספרים החסרים. נעבור לשאלה הבאה. שאלה הבאה אומרים לנו שבסרטוט מסומנות 5 נקודות. חברו רק 4 נקודות, כך שתקבלו מקבילית, שארבע הנקודות הן הקודקודים שלה. מה אתם חושבים? נכון, אני מציעה לכם עכשיו לעצור את הסרטון. תעצרו ותנסו לסרטט את זה במחברת בעצמכם. כן? מי יודע? נכון, מי שאמר לחבר את הנקודות האלה, צדק. למה? כי אלה צלעות נגדיות של המקבילית והן שוות, נכון? יש לי פה יחידת אורך אחת ויחידת אורך שנייה, וגם פה יש יחידה אחת ועוד יחידה, נכון? ולחבר את אלה, נכון? אם אני מחברת את שני אלה, הם מקבילים ושווים. בואו נראה, יש לנו פה תשובה מסורטטת יותר יפה. תשובה לשאלה 2, נכון? אז יש לנו פה 4, נכון? 4 קודקודים. הנה, סימנו. 3, 4 קודקודים. ואנחנו קיבלנו מקבילית. למה? אנחנו קיבלנו מקבילית כי הצלע הזאת והנגדית לה הן שוות ומקבילות. ואנחנו חיברנו את שאר הקודקודים וקיבלנו עוד 2 צלעות, כן? שוות ומקבילות. נכון? יפה מאוד. אז אנחנו הגענו פה לסיומו של השיעור. אתם מוזמנים להיכנס לסרטונים נוספים ולהצליח. להתראות בשיעור הבא.